משוגעים. אני לא מבין את האנשים האלה שהולכים ונותנים את כל הצ'קים לתאריך קבוע, ל-30 לחודש, ל-15 לחודש. בעלי עסקים ברובם לא מקבלים את התשלומים במועד קבוע. למה ליצור פיקים במסגרת האשראי שלכם? במקום להוציא את כל הצ'קים אוטומטית ל-30 לחודש, תפרסו אותם בהתאם לתזרים המזומנים שעומד להיכנס לכם. אם אתם מקבלים זיכויים מהכרטיסי אשראי אחת לשבוע, אז תוציאו אחת לשבוע את הצ'קים, למעט בתאריך של העשירי או ה-15, שאתה יודע שהולך לרדת לחמיסים. תמתנו את המסגרת אשראי שלכם, גם הבנק יראה אתכם כפחות מסוכנים, וגם לא תגיעו למצב שיש לכם פיקים בצריכת האשראי, שיכולים לגרום לחריגות ולמעידות. הרבה יותר קל להתמודד עם 5,000 שקל שהם בחריגה, מאשר פתאום שביום אחד יש לך 50,000 שקל חריגה ואתה לא יודע מאיפה להוציא. אני מאחל לכם שלא יהיה לכם אף פעם חריגות, וזה הכל תלוי לא במחירות שלכם, אלא בכמה טוב אתם יודעים לנהל את הכספים שלכם. תתחילו להשתמש בטיפים. אני אלעד מסקסס. ביי ביי.